שלום לכולם, שמי לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, אני אחראית על תחום של Machine Learning וביג דאטה, אבל היום אנחנו הולכים לדבר בעצם על MATLAB Projects ו-Version Control. כמו שהיה כתוב בשקף הקודם, אתם מוזמנים לכתוב את השאלות שלכם בצ'אט או ב-Q&A שיש לכם בזום, ואני אענה, אני אסתכל על זה בסוף הוובינר ואני על כל השאלות שעולות. אז בעצם למה החלטנו לעשות את הוובינר הזה על MATLAB Projects ו-Search Control? אז בעצם אנחנו עושים כל יום במהלך התקופה הקרובה וובינר, איך לעבוד עם MATLAB, עם כלים כאלה ואחרים, אבל בעצם אנחנו גם עובדים מהבית, אבל עובדים עם אנשים אחרים, אז איך אנחנו יכולים להמשיך בכל זאת לעבוד עם, על הפרויקטים שלנו, עם אנשים אחרים, איך אנחנו יכולים להסתנכן, איך אנחנו יכולים לנהל פרויקטים מורכבים גם מהבית. אז בואו נתחיל. קודם כל, אני רוצה להראות לכם איזו דוגמה ממש אמיתית. עשיתי קורס של ניהול פרויקטים בתואר שני שלי. זה היה שבוע ראשון, היה לנו שיעורי בית להגיש. היינו צוות של 4 אנשים, וכמו שאתם יכולים לראות, אפשר לראות פה מצגת אחד, ואז מצגת מעודכנת, ואז מצגת מעודכנת 2, copy of מצגת מעודכנת 2, ואז copy מצגת מעודכנת סופי. וכל מה שאנחנו רואים למטה זה בעצם כל מיני עזרים שעשינו על הפרויקט הזה. אז תוך, על פרויקט מאוד קטן, מצגת קטנה עם 4 אנשים, כבר הגענו להמון המון קבצים, המון גרסאות שונות של אותה מצגת. אז נתתי איזה דוגמה קטן על פרויקט שעשינו ועל מצגת, אבל היום אנחנו נדבר יותר על ניהול גרסאות של קוד, של פיתוח של סופטוור. יש כל מיני פה, יש איזה דיאגרמה של איך התהליך הזה עובד, יש כל מיני דיאגרמות האלה שקיימות שאפשר למצוא, כל מיני ציורים ודברים כאלה, אבל תמיד אנחנו מזהים אותם שלבים. בעצם את השלב של התכנון, יש לשלב של הדיזיין, שאנחנו בעצם בונים איזו ארכיטקטורה מסוימת, יש לשלב של הפיתוח, אנחנו עושים בדיקות, ואז אנחנו מטמיעים, יש לשלב של הדיפלוימנט. אז לכל אחד מהשלבים האלה יש את האתגרים משלו, וכל אחד מתעסק בתחום שונה, אבל אפשר לזהות בכל התהליך הזה תמיד אותם בעיות, תמיד אותם אתגרים. האתגר הראשון שאני רוצה לדבר זה בשלבים האלה, בדרך כלל לא רק בן אדם אחד עושה את כל השלבים האלה. תמיד אנחנו עובדים עם כל מיני אנשים שונים, עם אולי כל מיני צוותים בארגון, ואז בעצם זה יכול לגרום לנו בעיות של תקשורת, איך אנחנו מדברים אחד מול השני, איך אנחנו עושים אינטגרציה, איך אנחנו משלבים את כל הפרויקט וממשיכים כמו שצריך. דבר שני, וזה ראיתם עם הדוגמה שלי בשקף הראשון, יכול להיות שיש גם המון קפצים ברגע שהפרויקט נהיה מורכב, יותר מורכב, אז יש גם המון קפצים, המון פונקציות שונות, המון תיעוד, המון טסטים, המון דברים שבעצם אנחנו צריכים לבנות, ואנחנו לא תמיד יודעים מאיפה להתחיל, מה צריך להפעיל קודם, איך אנחנו מזהים איך הפרויקט הזה בנוי, אולי הולכים לאיבוד, אולי דברים לא ברורים בתוך הפרויקט, זה תמיד איזה אתגר מסוים. הדבר השלישי, כתבתי Projects Flexibility, הכוונה פה לזה שהפרויקט הזה עובר איזה אבולוציה, כן? אנחנו מתחילים באיזה שלב קטן, ואז מוסיפים פיצ'רים, ואז הפרויקט הזה גדל, ואז אנחנו כל הזמן רוצים להיות גמיש בשינויים שלנו, כל הזמן רוצים לשנות, לשפר, ולהתקדם הלאה, ובלי לגרום נזק למה שעשינו עד עכשיו, וכן להמשיך את האינטגרציה השלם עם כל השאר. והדבר הרביעי, וזה תמיד תמיד נכון בכל דבר שאנחנו עושים, זה התיעוד. אם מישהו הולך, איזה שינויים הוא עשה, אם הוא לא יכול לענות, מה אנחנו רואים, איפה אנחנו רואים, איפה היו השינויים, מה אנחנו צריכים להפעיל קודם, אם מישהו לא פה או לא נמצא, איך אני יודעת עדיין לנהל ולתפעל את הפרויקט. אז זה הדברים העיקריים שאני יכולה לזהות, אבל אם אתם חושבים על דברים אחרים, אתם מוזמנים לשתף איתנו גם בצ'אט.
אז איך אנחנו מנהלים את זה, או איך אנחנו פותחים את כל הבעיות האלה במטלאב, על ניהול פרויקטים? אז אני רוצה לדבר היום על מטלאב פרויקטס. זה משהו שקיים בתוך הפלטפורמה של מטלאב, מטלאב בסיסי. אין איזה, לא צריך כלים או טולבוקס נוסף. זה קיים החל מגרסה 19B, ואנחנו היום ב-20A, אז בשתי גרסאות האחרונות. ובעצם מאפשר לנו לנהל פרויקטים עם אנשים, או לבד או עם אנשים, ולנהל, ויש כל מיני פיצ'רים שאנחנו נראה, תכף נראה. אז אני הולכת עכשיו למטלאב, אני רוצה להראות לכם דוגמה של פרויקט. זה המטלאב שלי, 20A, אפשר לראות שיש לי פה בצד שמאל, בקרנט פולדר, את כל התיקיות, כל הקבצים וכל מה שאני צריך כדי לעבוד, ובנוסף לזה יש לי קובץ עם נקודה PRG. אוקיי? זה הפרויקט שלי שכבר בניתי. אם אין לכם פרויקט, איך אתם יכולים להתחיל בפרויקט? אנחנו הולכים לניו, יש ניו פרויקט, או שאני מתחילה בפרויקט לבן, חדש, או שאני מתחילה מתיקייה, כל מיני קבצים שכבר קיימים בתוך התיקייה שלי, או שאני יכולה להשתמש בסורס קונטרול. זה משהו שאנחנו נראה בהמשך, מה הכוונה פה סורס קונטרול. אז בואו נראה, אני פותחת עכשיו את הפרויקט שלי, אפשר לראות שהוא יפיל כל מיני צ'קס, כזה בדיקות. אנחנו תכף נדבר על זה. אבל אם שמתם לב, קרו בעצם שני דברים עכשיו. דבר הראשון, שהקבצים האלה, שהם היו בקרנט פולדר, הם כבר נהיו על הפס. כן? הם כבר, עכשיו מטלאב מכיר אותם, הוספתי לפס, ואני יכולה להתחיל להשתמש בכל מה שנמצא בתוך התיקיות האלה. בצד ימין, אתם רואים את ה-workspace שלי, אז יש כאן את הדאטה שלי, טבלה, שהתווסף ל-workspace בלי שעשיתי כלום. אז איך בעצם שני הדברים האלה קרו? אני יכולה ללכת בתוך הפרויקט שלי, אני תכף, אני פותחת לכם שתראו את זה יותר טוב, בתוך ה-label, בתוך האייקון של הפרויקט, אז יש שני דברים. אחד, הסטארט-אפ שטדאון, שאם אני לוחצת, אפשר לראות שמה שעשיתי פה זה הוספתי קובץ נקודה M, load my mat. אז הסטארט-אפ ושאט-דאון טאסק זה בעצם טאסקים שאנחנו יכולים לעשות תמיד בהתחלה שאנחנו מתחילים לעבוד, ותמיד שאנחנו מסיימים מה אנחנו, טאסקים שאנחנו רוצים לעשות. אז למשל פה אנחנו צריכים להעלות איזה דאטה ל-workspace, זה יכול להיות משהו אחר. אני רוצה לפתוח פאורפול, כאילו להתחיל לרוץ על פרלל, וזה לוקח לי כמה דקות, ואני לא רוצה לחשוב על זה, אני רוצה שזה יהיה אוטומטי. גם זה אני יכולה להוסיף. אני רוצה לנקות, להוסיף לפס ודברים כאלה. בשאט-דאון אני גם הייתי יכולה לעשות, למשל, למחוק דברים מתוך ה-workspace, להוריד דברים מהפס, או אפילו פה להתחיל סימולינק, אם אתם רוצים להתחיל לעבוד עם סימולינק. אז זה דברים שאתם יכולים להגדיר, ואז לא לחשוב על זה. זה באופן אוטומטי יתחיל לבד. הדבר השני, שאתם יכולים פה להגדיר project path. יכול להיות שיש כל מיני אנשים שעובדים איתכם ולא יודעים איפה נמצאים התיקיות, מה אנחנו צריכים להוסיף לפס, איזה קבצים בעצם אנחנו צריכים לפרויקט. אז פה בפרויקט פאת, אני יכולה פשוט להגדיר איזה תיקיות אני רוצה לעבוד איתם, מה אני רוצה להוסיף. ואז גם זה, לא לחשוב על זה, שהכל, כל הצוות בעצם יהיו מסונכן על מה צריך, מה אמור להיות מוגדר בתוך הפרויקט שלי כדי שאני אוכל לעבוד. אוקיי? אז בואו נגיע למשהו מאוד מעניין, שזה ה-Dependency Analyzer, שהוא נמצא פה. אני עושה Open, ובעצם עכשיו מה שקורה, שהמטלאב יעבור על התיקיות שלי, על הפולדר שלי, וינסה להבין איך הפרויקט שלי בנוי. אפשר לראות פה שזה כל התיקיות, כל הקבצים שיש לי בתוך הפרויקט. כן, אז זה ה-MLX, שזה בעצם האדיטור החדש, ה-M החדש. אז יש לי איזה סקריפט בעצם שקורא לזה אפליקציה, אוקיי? יש לי קבצי M, יש לי קבצי M שקורא לזה mat file, וכו' וכו'. אוקיי? אז פה אפשר לראות בצד שמאל מה בעצם קוד ומה בעצם דאטה. אני יכולה לראות שני דברים.
אז זה משהו נחמד שאפשר לראות. עכשיו אני יכולה ללחוץ פה על MATLAB Files, ועכשיו אני רואה את הפרויקט בצורה שונה. עכשיו אני רואה איזה מהקבצים האלה הם סקריפט, איזה הם פונקציות, אלה מהם הם אפליקציה, איזה קלאס ואיזה MATFiles. ואני יכולה כמובן להסתכל רק על סקריפטים למשל ולהוריד, ואז זה בעצם הקבצים האלה שהם סקריפט. אוקיי? אז זה ממש נוח כדי בעצם להתנייד בתוך הפרויקט שלי. עוד משהו שאפשר לעשות זה ה-Label. יש פה כפתור של Classification, ובעצם פה הוספתי לקבצים שלי סוג של Label. באיזה, בסדר, זה MATFile או זה סקריפט או זה פונקציה, אבל מה זה נותן לי בתוך הפרויקט? מה התפקיד שלו בתוך הפרויקט? אז למשל, אם אני יודעת שאני רוצה להסתכל רק על הדיזיין, אני יכולה פשוט להוריד את זה ולהסתכל רק על ה-Labelים, הקבצים האלה שנתתי להם תיוג בעצם של דיזיין. אם אני רוצה להסתכל רק על הקבצים שלי שהם טסטים, אז אני יכולה גם לעשות את זה. מאוד פשוט להוסיף לייבל, קליק ימני, עד לייבל, ואז יש לי כל מיני לייבלים שאני יכולה להוסיף. אוקיי? אז זה משהו מאוד מאוד נחמד. עוד דבר שאני יכולה לעשות, קודם כל אנחנו ראינו שאפשר לעשות check projects, ואז יש כל מיני בדיקות שאנחנו עושים לפני בכלל שאנחנו מתחילים לעבוד. ויש משהו שנוסף שאני רוצה להראות, שזה ה-custom task. custom task הם בעצם פונקציות שרצות על כל הקבצים שלי בתוך הפרויקט. אז פה אני משתמשת בפונקציה שהורדתי מה-File Exchange, קוראים לזה S-Lock, ובעצם הפונקציה הזאת או הסקריפט הזה עובר על הקובץ שלי ומחזיר לי כמה שורות קוד יש בכל אחד מהקובץ. אוקיי? אז אני עכשיו עושה run custom task. אני בוחרת הפונקציה הזאת על איזה מהקבצים האלה אני רוצה לרוץ. אז בוא נגיד שאני לא רוצה לרוץ על slog כרגע. אני רוצה להריץ את הפונקציה שלי. אני עושה run task. עובר על כל אחד מהקבצים ובעצם מחזיר לי את האוטפוט. אפשר לראות שבאמת מה שלוקח הכי הרבה שורות קוד זה הטסטים האלה, כל ה-M file האלה. יש כמובן שה-S-Lock לא עובר על MLX file או על MAT file או ה-ML app, כאילו על האפליקציות שלי. אז זה דוגמה אחת שאתם יכולים לעשות. אתם יכולים אולי להריץ דברים כדי לחפש אולי מילים מסוימות בתוך הקבצים שלכם, להריץ פונקציה שמחזירה לכם את כל הוורנינגים וכל האירורים שיש בכל אחד מהסקריפט, ואז אתם מרכזים את זה באמצעות הרקטס, ואז אתם יכולים גם להדפיס איזה ריפורט, איזה דוח. כזה שאתם יודעים בדיוק איפה הוורנינגים, באיזה קובץ הם נמצאים. ואז לפתור את זה לפני שאתם מעלים את זה לפרודקשן למשל. אוקיי, עוד משהו שאני רוצה להראות ושאני חושבת שהוא מאוד חשוב בפרויקט, מה שאמרתי מקודם, שלפעמים אנחנו לא יודעים תמיד מאיפה להתחיל. אז ראינו קצת את איך הפרויקט הזה מורכב, זאת אומרת איזה קובץ קורה לאיזה קובץ, אבל איך אני יודעת מה להפעיל קודם, מה המיין שלי. אז פה אני יכולה לנהל לי בעצם קבוצות, תיקיות שלי ושורטקאטים עבור הפרויקט. אז עשיתי קבוצה אחת של documentation, שבעצם מכיל את הקובץ הזה שמכיל את הדרישות. הוספתי גם קבוצה אחת שמכיל את האפליקציה שלי. אז עכשיו, בלי לדעת מה הפרויקט הזה עושה, אני יודעת שה-launch points, זאת אומרת, איך אני מתחילה להפעיל את הפרויקט שלי, איך אני מפעילה להתחיל להפעיל את כל התיקיות, מתחיל מפה. ואז אפשר לראות באמת שעכשיו יש את האפליקציה, שזה נחמד, אני בניתי איזה סוג של מחשבון כזה שסופר נקודות, אני יכולה להתחיל לשחק עם זה וכו'. יש פה את ה-edit, זאת אומרת, אני יכולה לפתוח בעצם את האפליקציה עצמה, ואז נפתח פה ה-App Designer, אם אתם לא מכירים, זה הכלי שמאפשר ליצור GUI, כאילו אפליקציה במטלאב,
בגרסאות האחרונות. ממש ממליצה, יש לנו וובינר שעלה אצלנו בבלוג וביוטיוב, שאגר מסבירה איך אנחנו בעצם משתמשים בכלי הזה, ואני ממש ממליצה להסתכל על הוובינר המעניין הזה. אוקיי, אז באמת אנחנו ראינו את כל הדברים האלה שהם מאוד נחמדים. בוא נגיד שעשיתי את כל השינויים שלי, שאני יכולה לשנות כל מיני דברים. אז למשל, הוספתי איזה פיצ'ר מסוים, הוספתי בתוך האפ שלי כפתור. אז אני רוצה לשנות פה את הוספתי סתם איזה כפתור, אני עושה save, סוגרת. פה אפשר לראות שיש דברים שהשתנו פה, ה-modified. אז אני יכולה לראות בתוך ה-modified כל הדברים שבעצם שיניתי מאז פעם אחרונה שהשתמשתי. אני יכולה ללחוץ על הקובץ, לעשות compare to ancestor, ובעצם פה נפתר לי את ההשוואה מה השתנה בתוך הקוד שלי. אוקיי? אז בעצם פה אני יכולה לעקוב אחרי שינויים, אני יכולה לעשות compare to ancestor או compare to revision, ובעצם לעקוב אחרי שינויים. זה נחמד אם אני עובדת רק על המחשב שלי, אבל אם אני רוצה לעבוד עם אנשים אחרים, אני בעצם רוצה להשתמש בסורס קונטרול. סורס קונטרול, אנחנו תכף נדבר על זה. אבל בגדול, כשאני מסיימת לעבוד על הפרויקט ואני רוצה לשתף עם אנשים אחרים, יש לי פה כפתור אחד שמאפשר לי ליצור זיפ עם כל הקבצים שנמצאים בתוך הפרויקט. אני אורזת את זה באיזה זיפ ואני משתפת את זה. אני יכולה לשלוח את זה במייל, אני יכולה ליצור איזה טולבוקס, שאז אנשים אחרים שיש להם מטלאב יכולים להפעיל ולהשתמש, או שאני יכולה לשתף בגיטאב. אוקיי? אז גיטאב זה בעצם ריפוזיטורי שאנחנו משתמשים לסורס קונטרול, ואני רוצה לעבור לנושא הזה ולהתחיל להסביר מה זה סורס קונטרול ואיך אנחנו עובדים עם זה. אז לפני שאני אתחיל, אני רוצה בעצם לשאול אתכם, האם אתם מכירים, האם אתם משתמשים, או שבכלל אתם לא שמעתם על זה. אז אם אתם משתמשים בסורס קונטרול עם מטלאב, אתם יכולים לענות התשובה הראשונה. אם אתם מכירים סורס קונטרול אבל לא עם מטלאב, אז זה התשובה השנייה. אם אתם יודעים מה זה סורס קונטרול, אתם לא באמת משתמשים, אף פעם לא התעסקתם עם זה, התשובה השלישית. והתשובה הרביעית, מה זה סורס קונטרול בכלל? אני נותנת לכם כמה דקות לענות, אני רוצה שכולם יענו. אוקיי, אז בואו, אני רוצה לשתף איתכם את התוצאות. אפשר לראות שהרבה אנשים כבר מכירים את סורס קונטרול, לא באמת משתמשים היום. יש כמה אנשים שכן משתמשים בסורס קונטרול עם מטלאב, ויש כאלה שמכירים סורס קונטרול אבל לא עם מטלאב. אז בואו נעשה לאלה שמכירים אבל לא באמת יודעים, אני רק רוצה שנעשה אישור קו למה זה סורס קונטרול. אז מה זה גיט? גיט זה סוג של סורס קונטרול, כן, או ורז'ן קונטרול, שבעצם מאפשר לנו לעקוב אחרי שינויים בתוך הפרויקט שלנו, של קוד, ובעצם מאפשר לנו לנהל פרויקט עם אנשים אחרים. כל הגרסאות של אנשים אחרים, לעבוד במקביל ולאחד גרסאות. אז אם יש למשל את הקבצים שלי שהם נמצאים ב-Remote Repository, כמו GitHub. GitHub זה אחד הפלטפורמות המוכרות כדי לנהל פרויקט, אז אני יכולה להשתמש, קוראים לזה Remote Repository. אני עושה פול לקבצים שלי בתוך ה-Local Repository, אני רוצה להתחיל לעבוד על הקבצים, ברגע שאני עושה שינויים ואני מרוצה מזה, אני עושה קומיט. קומיט בעצם מאפשר לי לשמור גרסה מסוימת. למשל, אני מתחילה לעבוד, אני מוסיפה איזה פיצ'ר, כפתור מסוים, זה עובד, אני מרוצה, אני עושה קומיט, זה נשמר. אני ממשיכה להוסיף עוד פיצ'ר, עושה עוד קומיט, ואז בעצם כל הקומיטים האלה, כל הגרסאות האלה הם נשמרים אצלי בתוך ה-local repository, אבל הם נשמרים, אנחנו רואים את ההיסטוריה. ברגע שאני מרוצה, אני יכולה לעשות פוש חזרה ל-remote repository. זה היה ב-use case פשוט, שאני בעצם עובדת לבד ואני רוצה לנהל את הגרסאות שלי,
אבל בעצם אני יכולה גם לעבוד עם אנשים אחרים, ובדרך כלל, כדי לעבוד במקדיל, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מייצרים ברנש, ענף. אנחנו לא רוצים לעבוד על הגרסה שנמצא בפרודקשן. אנחנו מפצלים את הענפים. אני מתחילה לעבוד על גרסאות, וברגע שאני מרוצה, אני גם יכולה לאחד עם ענף אחר, או לאחד את הגרסאות שלי. אז זה היה ממש ממש בקצרה, יש מלא טוטוריאלים ביוטיוב, באינטרנט, שאתם יכולים להבין מה זה גיט, לא יותר לעומק, ודברים קצת גם יותר מתקדמים, זה היה מאוד בסיסי. אבל אני רוצה להראות איך אנחנו עושים את זה במטלאב. אני חוזרת שנייה למטלאב, עושה את הקלינאפ שלי. אוקיי, מעולה. קודם כל, אני פה נכנסת לתוך גיטאב. יש לי את האקאונט שלי, את החשבון שלי. אני יצרתי פה ריפוזיטורי, שהוא בעצם הוובינר 26, כאילו עם התאריך של היום, ובעצם העליתי את הפרויקט שראינו עכשיו לתוך גיט, עם השאר הזה. אוקיי? אני רוצה להתחיל לעבוד עם הריפוזיטורי הזה. אני עושה קלון, הולכת למטלאב שלי. אני בעצם עושה source control, manage files. פה אני מוסיפה את הריפוזיטורי שלי. וכאן אני בעצם מייצרת פרויקט חדש. כאילו איפה אני רוצה לשמור את הקבצים שלי. אז למשל, אני אומרת demo, GitHub. זה יהיה הפרויקט שלי. אני יכולה צריכה להוסיף את היוזרים שלי. ברגע שיש לי גישה לדבר הזה, אפשר לראות שבעצם אני עובדת עם הפרויקט. לקחתי את הפרויקט. אז לאלה ששמתם לב, יש פה את הנקודות האלה, את הנקודות הירוקות. זה אומר שאני עובדת עם source control, אני בעצם אין לי פה שינויים, הכל מעודכן עם בתוך הריפוזיטורי שלי, ואני יכולה להתחיל לעבוד ולעשות שינויים. ברגע שיהיו שינויים, אני רוצה לחזור לפרויקט הקודם, אני אראה בעצם משהו כזה, שיראה מה בעצם מוחלף או מה שיניתי. אוקיי? אז אני פותחת שנייה את ה-timetables, כאילו את הפרויקט שלי. יש לי את כל ה... זה אותו פרויקט, כמו שראינו מקודם. אוקיי, מעולה. אוקיי, אז פה אפשר לראות שאני רוצה ללכת ל... נגיד לאפליקציה שלי. אני פותחת את האפליקציה, אני אעשה שינוי, אז אני אמחוק את הבטן, כאילו את הכפתור מפעם קודמת. ואפשר לראות שעכשיו כבר הקובץ הזה עבר ל-modified, נכון? הוא כבר לא ירוק. אז זה אומר שהוא שמרתי אותו, הוא נשמר אצלי, אבל הוא לא מסונכן עם הריפוזיטורי. אני עושה commit, אני מוסיפה לגרסה הזאת שאני מרוצה ושעובדת, איזה הערה? מה עשיתי בדיוק בגרסה הזאת? Deleting button for demo, למשל. אוקיי? אני עושה submit. עכשיו הכל מסונכן, הכל שמור. יש את פה את הירוק. אין לי בעיה, אני מרוצה. אוקיי, מה שאני יכולה לעשות עכשיו זה להחזיר חזרה את הגרסה שלי, חזרה לרימוט ריפוזיטורי. אני עושה push. שוב מכניסה את הדברים שלי, את היוזרים. אז בואו נראה בעצם מה אנחנו אמורים לראות כאן. אפשר לראות שזה עבר מ-5 ל-6 מבחינת הקומית, ויש לי פה את הגרסה, Deleting button for demo, בדיוק מה שהעליתי עכשיו, לפני 37 שניות. ואני יכולה להתחיל לעבוד עם השינוי גרסאות עם אנשים אחרים. אנשים אחרים יכולים בעצם לעשות פול, להתחיל לעבוד עם מה שעשיתי ולהמשיך לעבוד. יש לי כאן branches,
שמאפשר לי בעצם לראות את כל ההיסטוריה של מה היה בתוך הברנד שלי, בתוך המאסטר, קוראים לזה משהו העיקרי. אבל אם יש לי ענפים נוספים, אני גם יכולה לראות אותם. אני יכולה לעשות כאן מרג' או סוויץ', אם אני רוצה לעבוד על ענף אחר או על גרסה אחרת, או לעשות מרג'. בעצם אני רואה פה את הכל, כל השינויים. זהו, אז יש עוד כל מיני דברים שלא דיברנו, כמו פאץ' או רימוט, אפשר לראות בעצם עם איזה רימוט אני עובדת, אבל יש עוד כל מיני דברים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אם אתם מעוניינים, יש המון דוקומנטציה. אוקיי, אז הראיתי ממש בקצרה איך אנחנו עובדים עם גיט, רק שאני רק רוצה לחדד שאפשר לעבוד גם עם SVN, וגם אפשר לעבוד עם source control לא רק עם MATLAB projects, גם אם אתם לא רוצים לעבוד עם projects, אתם יכולים לעבוד עם source control, עם התיקייה שלכם, בלי קשר לפרויקט, זה משהו שקיים כבר הרבה זמן במטלאב, אז אתם מוזמנים גם להשתמש בגיט וב-SVM עם הקבצים שלכם, אם אתם רוצים לעבוד לבד. אז עם מטלאב פרויקט, מה ראינו? ראינו שיש כל מיני טסקים אוטומטיים שאפשר לעשות מתחילת הפרויקט ובסוף הפרויקט, הסטארט-אפ ושאט-דאון טסק. אפשר לנהל את הפאס, כאילו להגדיר מה, איזה, עם איזה תיקיות או עם איזה קבצים אנחנו רוצים לראות, בלי שאנשים אחרים יתעסקו בזה, פשוט להגדיר באופן אוטומטי. להסתכל על התלויות בין הקבצים, איזה קובץ תלוי באיזה קובץ, איך נראה הפרויקט, איך בנוי הפרויקט בעצם. לעקוב אחרי שינויים בהיסטוריה והגרסאות, לנהל אותם, לא רק אצלי, אבל עם אנשים אחרים. ולשתף בצורה מאוד מאוד פשוטה, עם כפתור אחד, את הפרויקט כולו, באמצעות share. יש עוד דברים כמו השורטקאטס שאני חושבת שהם מדהימים, והלייבלים שאני יכולה בעצם לעשות קלסיפיקציה של הקבצים שלי לפי שלב או תפקיד בפרויקט שלי. אז מה אתם צריכים לעשות כדי להתחיל לעבוד עם הפרויקט הזה? אתם צריכים MATLAB 19B או 20A. יש איזה וידאו קטן שעשינו כדי שתראו איך אתם יכולים להוריד מהבית את ה... טרייל של מטלאב, ואז אתם יכולים להתחיל לעבוד כבר היום. תפתחו פרויקטס באמצעות קליק של New Project, וזהו. יכול להיות שאתם צריכים להתקין אם אתם רוצים לעבוד עם גיט, להתקין איזה משהו מהמחשב, הכל נמצא בדוקומנטציה. אז כל הדברים שאמרתי, כמובן שהם נמצאים בדוקומנטציה מאוד מפורטת, גם על גיט, גם על SVN. גם על projects באופן כללי, למשל אפשר להוסיף label שהם אוטומטי על קובץ מסוים, למשל אם כבר סידרתי את כל ה-requirements בזה תיקייה, אז אני יכולה באופן אוטומטי לקטלג את כל הקבצים האלה עם label של requirements. יש משהו שאני רק רוצה לציין, שאנחנו ראינו איך אנחנו יכולים לעבוד עם אנשים האחרים, דרך בעצם ה-projects וה-git, אבל אתם גם יכולים לעבוד מהבית עם MATLAB Online. זאת אומרת, אתם, אם יש לכם רישיון, ואתם יכולים פשוט לפתוח דפדפן MATLAB, ואתם לא צריכים להתקין את זה על המחשב, ולעבוד מהבית דרך החום עם ה-MATLAB Online. והדרייב מאפשר לכם בעצם לנהל קבצים בתוך ענן. זאת אומרת, במקום לשמור איזו פונקציה מסוימת באיזה דסטופ בעבודה, ואז אתם, אין לכם גישה אליה, אתם יכולים להשתמש במטלאב דרייב, להעלות שם קבצים ולגשת לפונקציות האלה מכל מקום, מכל מחשב שאתם רוצים. אני מזמינה אתכם גם לבקר באתר שלנו, תחפשו Systematics MathWorks או MathWorks Israel, ואתם מגיעים לאתר הזה, שם אתם יכולים למצוא בעצם כל הקורסים שלנו, אתם יכולים לפתוח קריאת תמיכה, אם יש לכם שאלות נוספות בעקבות הוובינר הזה או משהו שאתם לא מצליחים לעשות. יש לנו כל הלוח שנה, מה שקורה, כל הוובינרים שיש לנו עד הראשון ביוני. כל יום ראשון אנחנו מדברים על כלים שנמצאים במטלאב, בלי טולבוקסים נוספים, רק דברים שאתם צריכים לדעת כי הם מאוד מאוד שימושיים. וכמובן שמחר יש לנו עוד וובינר בכל יום עד יוני. בבלוג יש לנו
כל מיני פוסטים טכניים שאנחנו עושים, איך לעבוד למשל עם טיימטייבלס, איך לעבוד עם אפ דיזיינר וכולי וכולי. יש המון פוסטים שאנחנו מעדכנים מדי פעם, אז אתם מוזמנים גם להסתכל על זה. עכשיו אני אעבור על השאלות. אם יש לכם שאלות נוספות, תכתבו פה ב-Q&A. אם אתם רוצים לשלוח לי מייל, זה המייל שלנו, ואם אתם רוצים להגיע בעצם לאתר שלנו, אז זה מה שאתם צריכים לחפש בתוך גוגל. אז מישהו שאל פה, זה נכון שקצת דיברתי על זה, כאילו קצת הזכרתי את זה, לא יותר נכון, על טסטים, על בעצם יוניט טסטים. אז זה משהו שבאמת לא הרבה אנשים יודעים ומכירים, אבל זה משהו באמת שקיים במטלאב כבר בגרסה של 13B. יש איזה טסטינג פריימוורקס, שמאפשר לי בעצם לכתוב טסטים בצורה, עם איזה טמפלייט או בסקריפט או בפונקציות, להריץ בעצם את הטסטים האלה על הפונקציות שלי או על הפרויקט שלי, ואז לקבל איזה דוח מסוים של איזה טסטים עברו ואיזה נכשלו, בלי שכל פעם שהוא מוצא ארור, אם יש איזה טסט שנכשל, אז בעצם הפונקציה, כאילו, אני יוצאת החוצה. אז אם יש לי 8 שעות של טסטים, למשל, אני יכולה להפעיל את זה בסוף היום, לתת את זה לרוץ לכל הלילה, ובבוקר אני אקבל איזה אובייקט בתוך ה-workspace שלי, עם הטסטים שיעברו והטסטים שנכשלו. ואז עכשיו אני יכולה להתחיל להבין מה אני צריכה לעשות שונה, ולדבק את כל הפרויקט בלי בעצם להריץ עוד פעם את 8 שעות האלה. אני מסתכלת אם יש שאלות נוספות. אני רואה פה שמישהו שאל איפה ההקלטה של הוובינר הזה, אז באמת אנחנו מעלים את זה ביוטיוב, וגם בתוך האתר שהראיתי לכם מסיסטמטיקס מטוורקס, ושאתם מוזמנים להסתכל. טוב, אם עוד עוד שאלות, שוב, מוזמנים לפנות אליי במייל הזה, ואני מקווה שנהנתם ולמדתם. יום טוב לכולם, להתראות.